בוקר טוב, יום ראשון, פרשת כי תצא, תוספת ברכה. הפרשייה הראשונה היא פרשיית אשת יפת תואר. בתלמוד אמרו, בעניין נישואים אלה לא דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע. יען, כי אם לא נתיר לו ביתר, יישאנה באיסור. יש להעיר הלשון אלא, אלא כנגד יצר הרע, שאינו מצוי בתלמוד במכוון זה שבכאן, והלשון הרגיל בכאלה שבא להורות היתר לשעה, מפני איזו סיבה, הוא הלשון משום, כמו משום יישוב ארץ ישראל, משום עיגונה אכילו ברבנן, משום חינה, משום תקנת השבים, וכאן היה לו לומר משום יצר הרע. והלשון כמו שהוא לפנינו, לא דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע, הוא ארוך יותר מדי, וניכר שמכוון לומר בזה איזה דבר המתייחס ומתבאר בלשון זה. ואפשר להסביר לשון זה ועניינו על פי המסופר במסכת יבמות. דשתו של רבי חייא הייתה מצערת לו. ובכל זאת, בכל עת שהיה מוצא לקנות איזה חפץ, כשהיה מוצא איזה משהו לקנות, שידע שתחשוק בו, היה קונה ונותנו לה. כאשר שאלו רב למה הוא עושה כן, הרי אשתו היא לא מי יודע מה, אחרי שמצערת לו, השיב דיינו שמגדלות את בנינו ומצילות אותנו מן החטא. ופרש רש"י מן החטא מרורי עבירה. הוא מתבאר מזה, דתכלית חיי אישות הוא בשביל שני דברים רצויים. לגדל את הבנים בדרך ישרה ולהציל את האיש מרורי עבירה. והנה להלן נקבע הדין בין סורר ומורה. על זה אמרו חז"ל, למה נסמכה פרשת בן סורר ומורה לפרשת יפת תואר? לומר לך שכל הנושא אשת יפת תואר, סופו שיהיה לו ממנה בן סורר ומורה. ולפי זה מתבהר. דבעוד שבסתם נישואי אישה יש מטרה כפולה לגדל הבנים בדרך התורה, ולהיות ניצול מהרהורי עבירה על ידי יצר הרע. הנה בנישואי אשת יפת תואר יש רק מטרה אחת, להינצל מיצר הרע. אבל לא גם לתכלית גידול בנים וחינוכה מדרך ישרה. יען כי הובטח שיהיה לו ממנה בן סורר ומורה. אם ביור זה יתבהר היטב שכוונת הגמרא לא דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע. רק כנגד הצלה מן החטא. אבל לא גם כנגד המטרה השנייה. כנגד גידול בנים בדרך הישר. יען כי כזה לא יהיה כמבואר. שהרי גזרה היא שתוליד בן סורר ומורה. על פי ביאור זה יש להעיר מה שנוגע לדין על עניין זה. כי אחרי שלא דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע, אם כן באופן שיצר הרע אינו גורר אותו לזה, והוא רוצה רק לקחת לו אישה, לבנות לו בית כדרך העולם, אינו רשאי לקחת את זו במלחמה. אחרי שכל היתר הוא רק לסיבת גירוי יצר הרע, וכהוראת הלשון לחשקתה בה. ובתורה תמימה, הערנו על עיקר טעם היתר נישואי יפת תואר, משום שאם לא נתיר לו בהיתר, יישאנה באיסור. כמו שהעתקנו למעלה בתחילת המאמר. אם כן לפי זה, הרי אין קיום לכל מצווה מפרישת דבר איסור, שנאמר מותר שיעשה זאת בהיתר ולא יעשנה באיסור, משום גירוי יצר הרע. וזה כמובן לא ניתן להאמר כלל. ומה ראוי להתיר איסור זה מטעם יותר מכל האיסורים ששייך בהם טעם זה? אך הביאור הוא, שהיתר זה ניתן רק בשעת מלחמה, כדי שלא יצטער עצמו ויוכל לעמוד בקשרי מלחמה. וכמו שמטעם זה, הותר לאנשי צבא המלחמה, שנכנסים לגבול הנלחמים, והם מוצאים בשר כשר, הותר להם לאכול בשר טרפה. אבל בשעת שלום ובמקומות שלום, אין מקום להיתר זה, על פי הסברה הזו, שמוטב יעשה בהיתר, ולא יעשה באיסור. אם כן, לכאורה, מה הנקודה הזאת, כאילו שואל מה היחס בין מוטב שיעשה בהיתר ומוטב שיעשה באיסור מול העיקרון של יצר הרע. כאילו הביאור הוא שמכיוון שיש לו יצר הרע, אז ממילא הוא לא יוכל להילחם ביישוב הדעת אם לא נתיר לו את זה, אז לכן איתרנו לו את הדבר הזה. מכיוון שאחרת הוא לא יילחם כמו שצריך. ושילחתה לנפשה. לכאורה, הוראה זו מיותרת, בוודאי כשלא יחפוץ בה, לא יחזיק אותה וישלחה לנפשה. אך אפשר לומר שבא לשון זה להורות רשות לשלחה יען, כי היה אפשר לחשוב
כי אחרי שרשות לא ליסה אותה גם נגד רצונה באונס, ובאנוסה קיימה לאן לא יוכל לשלחה כל ימיו, אם אולי גם לזו יהיה דין אנוסה ולא יוכל לשלחה, בא בזה להורות היתר שמותר לשלחה. שלום שלום ובוקר טוב.